song? Oh, like a song lach. מה קרה לך? משעמם לי. גם הבוקר חברתי לא הגיע. אל תתעצבי. בואי נשחק, ובסוף חברתך תגיע. אני מעדיפה לחכות. טוב, תמשיכי לחכות. לי אין זמן, יש לי הרבה דברים להספיק. אני אחכה. אני אחכה. מישהו צריך לשגע. נותניק שכזה. מי צריך דבר כזה? הצבעים.
יש בך את כולם. Thank you.